כאיקה על מה? שדה גלימה ופחר ידה ומצלה. תכף נתרגם ונסביר. אמר כעבדה כממרה. כאיקה שלמה לביש ומתכסה ומתעטף ומצלה. אמר איקון לקראת אלוקיך ישראל, פסוק בעמוס, שאנחנו כבר בגשנו אותו, את הפסוק הזה, בלימוד הקודם. אז רב אשי מביא לנו עדות. על מי הוא מביא לנו עדות? על רב כהנה. העדות של רב אשי על רב כהנה מאוד מעניינת. ומה הוא מספר? שרב כהנה היה מכין את עצמו לתפילה לפי המצב בעולם. מה הכוונה? כשהיה צער בעולם, בקיצור, כשהמצב לא היה טוב, צערה באלמה, כשהיה בעולם מצב לא טוב, שדה גלימה, הוא היה מוריד את הגלימה שלו, הוא היה מוריד, הייתה לו גלימה, הוא היה תלמיד חכם גדול, ולבוש כמו תלמיד חכם, מכובד וכו'. כשהיה מצב של צער בעולם, הוא היה מוריד את זה, והוא היה מתפלל ככה. זה נקרא פחר ידה ומצלה. מה הכוונה? הנה, רבותיי, תסתכלו. בדף בדף 2 רשי אחרון ובחר ידי, אני קורא ברשי, חובק ידיו באצבעותיו כאדם המצטער מאימת רבו. הוא היה ככה, חובק ידיו באצבעותיו כאדם שמלא יראה, אימה. טוב, כשהיה, הוא משאלו אותו למה ככה הרב, הוא אמר כעבדה כמה מראה, אני כמו עבד לפני האדון שלו, כוונה לא זז, מחכה, כי איקה שלמה, כשהעולם היה במצב טוב, היה שלום, הכוונה שהמצב היה תקין, היה טוב, בסדר? לביש, ההפך, הוא היה לובש את הגלימה שלו, הוא מתכסה, הוא מתעטף, כלומר היה מופיע בלבוש הכי מכובד והכי מהודר. לא, לאו דווקא. זה היה המנהג של תלמידי חכמים, אתם מכירים את התמונה של הבבא סאלי? לא מכירים את התמונה של הבבא סאלי, שהוא עם הראש כזה, או כמו הבן איש חי, שהיה כולו עטוף ככה. אתם מכירים את התמונה שלהם? אז הם ככה היו מתכסים, ככה הם היו נוהגים. תלמידי חכמים, הם היו מכסים את עצמם, וזה היה הלבוש המכובד שלהם, להביא שהוא מתכסה ומתעטף, יכול להיות גם לובש טלית. הוא מצלה, והוא היה מתפלל רק אחרי שהוא גמר, לבש את כל בגדיו המכובדים והחשובים, רק אז הוא היה מתפלל, והוא היה אומר, כן, כי צריך להתכונן ולהופיע בצורה מכובדת לפני השם שמתפללים. מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים דבר מדהים, שצורת הופעתו ותפילתו של רב כהנה הייתה שונה לפי מה שקורה בעולם. מעניין, חידוש עצום. מה אתה אומר? איך היו יודעים? אתה שואל שאלה היסטורית, מעניינת. האם ידעו? ידעו. איך הם ידעו? קודם כל יש טלפון מאוד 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 חשוב ומאוד משוכלל. לשון.
מה שאחד מספר לשני. והיו באים אנשים לפעמים ממקומות מסוימים. כי אנשים היו נוסעים, זה לא חושבים. נכון שלא נסעו כמו היום שנדבג מתפוצץ. זה לא ככה. אבל היו אנשים שהיו נוסעים. והיו שולחים מכתבים. למשל, כל תקופת הגאונים, יש מכתבים שהגיעו מן הגאולה לגאונים שהיו בבבל, שואלים אותם שאלות. הגאונים נתנו תשובות, קוראים לזה תשובות הגאונים. ככה קוראים לזה, תשובות הגאונים. הגאונים נתנו הדרכה לכל הקהילות בעולם. היו אנשים שהיו על סוסים למשל, מעבירים את הדואר ממקום למקום. אנשים שהיו נוסעים מכל מיני סיבות, סיבות מסחר, סיבות פה, סיבות שם. גם חכמים היו נוסעים. חכמים ודאי היו נוסעים. היו נוסעים לקיסריה והיו נוסעים. קודם כל היה מעבר מאוד גדול של חכמים בין בבל לארץ ישראל, כי כל גדולי החכמים בבבל למדו בארץ ישראל. הם היו התלמידים של רבי יהודה הנשיא, שחיבר את המשנה, ולמדו אצלו, ואחר כך ירדו לבבל. למשל רב, שבמחלוקת עם שמואל. הוא למד אצל רבי יהודה הנשיא בארץ. הרב, אני מבין, שעזרא ונחמיה חזרו לארץ, השאירו רוב העם שם. בבבל, כן. העם האיכותי. כן, נכון. אז אני שואל, האם הסקולה הבבלי התחיל משם, הוא התחיל רק אחרי רבי שהעבדים שלו הלכו לבבל? לא, אז ברור שנשארו תלמידי חכמים גדולים. בוא נבין, כשהייתה גלות אחרי חורבן בית המקדש, גלו לבבל, אבל כתוב שגלו לבבל איתם מי? חכמים, סנהדרין. הם גלו לבבל. זאת אומרת, היו שם תלמידי חכמים עצומים, תלמידי חכמים שעוד הכירו את התקופה של בית ראשון. לא יודע, אנחנו בכלל לא מצליחים להבין מה היה הגודל שלהם. למה עזרא לא עלה מיד מבבל לארץ ישראל? הוא לא היה בהתחלה. למה הוא לא עלה מיד? גם נחמיה לא עלה מיד. אז יש לזה שתי סיבות שונות. נחמיה לא עלה מיד, הוא היה שר אצל מלך בבל. כי הסברתי לי פה שהמלכים, הם ידעו, אתה רוצה אנשים חכמים, אתה רואה אנשים גם ישרים אגב, לא רק חכמים, ישרים, כך יהודים. אז מלך בבל לקח את דגיאל, הוא לקח גם את נחמיה, נחמיה היה יועד של מלך בבל. בתחילת ספר נחמיה מספרים איך אנשים באו מארץ ישראל וסיפרו לנחמיה מה המצב בארץ. וכשנחמיה שמע את הדבר הזה, נהיה עצוב, והמלך מסתכל עליו ואומר לו, למה אתה לא נראה טוב? מה קרה? הוא שואל אותו. אז נחמיה אומר, מה, אתה יודע מה שמעתי עכשיו? על המצב של האחים שלי בארץ ישראל, כי כשהם חזרו בהתחלה וזה לקח זמן, המצב בארץ היה מאוד לא טוב. קודם כל, הגויים שהיו פה עשו להם צרות נוראיות. הם לא קיבלו אותה עם פרחים, עקותים. לא קיבלו את היהודים עם פרחים. לא כמו עכשיו. לא כמו עכשיו. כי עכשיו יש שלום, זה הכל בסדר. נכון? זה אותו דבר אגב. אומרים שלמה בתנ״ך הכניסו את כל הסיפור של תחילת בית שני? שנדע. שנדע מה יהיה בתחילת בית שלישי. כדי שנדע ונלמד מזה, שכשנחזור לארץ בתקופת בית שלישי, ולא נבין מה קרה, מה זה כל הבעיות האלה, מה זה כל הצרות האלה, יורים מכל הכיוונים. תדע, חביבי, מה אתה רוצה שזה יותר טוב ממה שהיה בזמן בית שני? בזמן בית שני, חזרו לבו. אז נחמיה לא חזק כי הוא היה שר אצל מלך בבל. למה עזרא לא מיד עלה לארץ? עזרא היה ציוני. אני אומר לכם. אז למה הוא לא עלה מיד? כי הוא היה צריך להישאר בבבל ללמוד
ברוך בן נריה, זה היה הרב שלו. ברוך בן נריה לימד את עזרא את כל התורה. כל התורה. וברוך בן נריה היה מאוד חולה. הוא לא יכול היה לעשות את הדרך מבבל לארץ ישראל. הוא היה עושה את הדרך, הוא היה מת. והוא היה היחיד שלמד את כל התורה. ממי הוא למד? מהנביא ירמיה. משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע. ישוע זקנים, זקנים לנביאים. הנביא האחרון היה ירמיה, שקיבל את כל התורה. מסר את התורה לברוך בן נריה. ברוך בן נריה מסר את כל התורה לעזרא. הכל. כל התורה שמשה רבינו קיבל בסיני, ירמיה מסר לברוך בן נריה, ברוך בן נריה לעזרא. אז הוא יהיה תלמידי חכמים עצומים בבבל. נחזור לעניין שלנו. אני שואל, אמרת שהתלמידים של רבי, הם ירדו... הם הקימו ישיבות. הם הקימו את הישיבות הגדולות. הישיבות הגדולות של בבל, אבל היו תלמידי חכמים. זה שלא הקימו עדיין את הישיבות הגדולות, שלום, זה לא אומר שלא היו חכמים. היו סמכות גם כן בשביל כל העם. כן, בטח, היו שואלים אותם. איפה יחזקאל ראה מעשה מרכבה? אתם שמעתם על מעשה מרכבה? מעשה מרכבה זה הסודות הכי, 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 הכי כמוסים שיש בתורת הסוד. יחזקאל ראה את מעשה מרכבה איפה? בבבל. אז החידוש הוא שירדו לבבל להקים ישיבות. קימו ישיבות, כן. ואז היו אלפי ועשרות אלפי תלמידים. טוב, אנחנו חוזרים לסיפור שלנו עכשיו. אם כן, רב אשי, אנחנו בבבל, ראה את רב כהנא מתנהג בצורה שונה לפי מצב העולם. השאלה התחילה, איך ידעו על מצב העולם? ידעו על מצב העולם. ברור שידעו. במצב העולם, אגב, תכף נלמד. אני לא חייב לדעת מצב העולם בסין. מצב העולם זה לפי מה שאתה יודע ומרגיש. בוא, אני רוצה לתת לכם דוגמה פשוטה. בסדר? בסדר? יש מי שהבוקר קם, והוא שמע מה ש... הנשיא של רוסיה דיבר, בסדר? והוא אומר, וואו, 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 אחרי שהוא דיבר מה שהוא דיבר, המצב לא טוב. בעולם המצב לא טוב. יכול להיות, נכון או לא? שמישהו שמע אותו ואומר, המסקנה וההבנה שלי של מה שהוא דיבר, שאנחנו במצב לא טוב. יש מי ששומע את זה, זה לא אומר לו כלום. אין לו מושג, תשאל אותו מי זה הנשיא של רוסיה, לא בטוח שהוא יודע. ויכול להיות, מה הוא יגיד? זה בכלל רחוק, מה זה קשור אלינו עכשיו? המלחמה בין רוסיה לבין אוקראינה. מה הקשר אליי? אני ממשיך ללכת לשוק לקנות את הקניות. זה לא מעניין אותי. עכשיו תגיד, מה זה משנה? זה מאוד משנה. מאוד משנה. כי תפילת האדם היא לפי מדרגת האדם. יש אדם שהתפלל על שלום העולם. אתם יודעים, אתם שמעתם על הגניזה. שמעתם על הגניזה בקהיר? כן, מצאו שמה אוצרות, אוצרות, אוצרות. אני לא יודע אם גמרו אפילו, גמרו לבדוק את כל מה שמצאו שמה. מצאו אוצרות. מה מצאו שמה? תפילה לשלום העולם. בגניזה הקהירית מצאו תפילה לשלום העולם. כלומר, הייתה תקופה שבתפילות שהיו מתפללים, היו מתפללים על שלום העולם. אני אגיד, שמע, חביבי, בתקופה התפללו על שלום העולם? מה אתה חושב? זאת אומרת, כשאדם מודע, אז זה נוגע אליו, אז הוא יתפלל גם על זה. ויגיד, שהשם ירחם, שמה שהוא שמע, אמר בנאום שלו, זה לא יתדרדר במלחמה של, שתהיה בכל העולם, ואם היא תהיה בכל העולם, אף אחד לא בחוץ. זה ברוך, כן?
אם כבר במלחמת העולם השנייה, כמעט אף אחד לא היה בחוץ, במלחמת העולם השלישית, אתה חולם שמישהו יהיה בחוץ, אף אחד לא יהיה בחוץ. אז הוא, זה מטריד אותו, הוא מתפלל על זה, הוא אומר, ריבונו של עולם, בראש השנה אמרנו איזו מדינה לרעה ואיזו מדינה לשובע, איזו מדינה לשלום, איזו מדינה לחרב, זה מטריד אותו, יש מישהו, הוא לא מטריד אותו. אז נכון, הוא יתפלל בצורה שונה, וזה נפקא מינה. אם אדם שומע ומבין, וזה אכפת לו, וזה נוגע אליו, הוא יתפלל בצורה אחת, וזה בא בצורה אחרת. אז רב כהנא, לפי סדר הגודל שלו, כתלמיד חכם, הוא היה תלמיד חכם כולל, גדול מאוד, עצום מאוד, אז הוא היה מעניין אותו מצב העולם, וזה היה משפיע על התפילה שלו. אז שהוא שמע שהעולם במצב לא טוב, הוא היה נוהג בצורה אחת. כשהוא שמע שהעולם במצב טוב, הוא היה מתפעל בצורה אחרת. למה? זה מה שאנחנו עכשיו לא מבין. העירה והאהבה. סעיף A למטה. ממש המילים האחרונות שבדף 2. העירה והאהבה. מצאתם? אין שתי נטיות ראשיות שהאדם צריך לקנות את שתיהן למען ילך בדרך השם התמימה. כלומר, עבודת השם היא כוללת יראה והיא כוללת אהבה. אי אפשר רק יראה, אי אפשר רק אהבה. זה שני הדברים העיקריים שצריכים להיות בלב האדם. אתמול למדנו שכל המטרה של מצוות הקהל היא הייתה ללמוד יראה. זה כל המטרה. שהגודל של המעמד הזה ישפיע על האדם ויגיד, וואו, מדהים, מפחיד, התגלות, בסדר? יופי. אם כן, היראה והאהבה הן שתי נטיות ראשיות שהאדם צריך לקנות את שתיהן למען ילך בדרך השם התמימה. אומנם, תוצאות העירה היא לפי מושגיה המתפשטים נמיכת רוח וכניסות הכוחות למען לא יתפרצו מגבולם לחבל לדרך הטוב. הפך מזה תהיינה תוצאות אהבה, החוות הכוחות הטובים שבאדם למען יוסיפו עשות חיים. מסביר לנו הרב דבר כלל גדול מאוד. האדם יש לו הרבה כוחות. בסדר? אז יש זמן שהאדם צריך להגביל את הכוחות שלו. אתן לכם משל. יש מקומות שאתה נוהג, בסדר? תוריד את הרגל מן הגז, תגביל את הכוח, כי אתה צריך לנסוע יותר לאט, כי הכביש הוא לא מאפשר לנסוע מהר, אתה בעיר, יש הולכי רגל. יש זמנים שעד רבה, אדם צריך לפעול שהכוחות שלו יופיעו בגדול. מידת העירה היא הגבלת הכוחות, צמצום הכוחות. כשאדם נמצא בבית הכנסת, בסדר? הוא צריך להרגיש, אני חלק מן הכלל, אני לא תופס פה את כל המקום. אני מצמצם את עצמי. אני עכשיו עסוק בעבודת השם שלי, אני לא עכשיו מתעסק במיליון דברים. מגביל את כוחותיו. יש דברים אחרים, שהאדרבה, מבקשים מן האדם שכל הכוחות שלו יופיעו. בכל הכוח, לא בחצי כוח. אם יש לך, דורשים ממך עזרה, אומרים, תשמע, חביבי, עכשיו צריך בכל הכוח. מידת העירה היא פועלת, הגבלת הכוחות.
צמצום הכוחות. מידת האהבה פועלת הרחבת הכוחות. בסדר? אתה, אני יודע, רוצה להראות למישהו אהבה, אתה נותן לו מתנה. אתה נותן, אתה משפיע. אתה רוצה לאדם שאנחנו בזמן רציני, אתה לא מתעסק עכשיו בלחלק לכולם דברים. חברים, המצב רציני, בוא נשב, נדבר בשקט, בשלווה, בנחת, נדון בדברים, יש דברים מאוד רציניים על הפרק. זה לא הזמן עכשיו לחלק אוכל ושתייה, בסדר? אז אנחנו צריכים לתפוס שאם כן יש שני מצבים בסיסיים. יש מצב אחד בסיסי שנקרא יראה, יש מצב בסיסי אחר שנקרא אהבה. זה מה שהרב עכשיו הגדיר. אמנם תוצאות העירה היא, לפי מושגיה של העירה, המתפשטים, המושגים של העירה שהם מתפשטים, נמיכת רוח, רוח יותר נמוכה, כניסות הכוחות, למען לא יתפרצו מגבולם. יש זמן שצריך להגביל את הכוחות, כדי שהכוחות לא יתפרצו חוץ מגבולם, לחבל, את דרך הטוב. מה אתם חושבים יום כיפור? יראה או אהבה? מה? ברור יראה. אתה מצמצם את כל הכוחות. אתה לא, יש אנשים לא זזים ממקומה. כל יום הכיפורים, כולל בלילה. פעם היו נוהגים ככה. היום אני לא יודע אם מישהו נוהג עדיין ככה. לא זזו מדתות בית הכנסת. לצמצום הכוחות. הפך מזה תהיינה תוצאות האהבה, למשל, אחרי יום הכיפורים, סוכות, שמחה, הולכים לשמחת בית השואה בבית המקדש, רוקדים, שרים, קופצים, מדהים. אז הפך מזה תהיינה תוצאות האהבה, הרחבת הכוחות הטובים שבאדם. למען יוסיפו עשות חי. טוב, והנה, האדם, עכשיו תשמעו טוב מה שהוא, מה שהרב אומר. האדם לא יוכל לדעת בפרטיות איך ליתן משקל לרוחו. מתי יבור לו הזמן? יבור זה הכוונה יבחר. מתי יבור לו הזמן להשחיש בתוכו ציורי העירה, ומתי יקבע זמנו לציורי אהבה מחיבים את הלב. אז הוא אומר כך, הרב אומר לנו שאנחנו בני אדם, אנשים שרוצים להיות טובים, אין לנו תרמומטר למידת העירה ומידת האהבה. אין לנו כלי. מתי אני צריך לנהוג במידת העירה? מתי אני צריך יותר לנהוג במידת האהבה? אנחנו חייבים דברים שיכוונו אותנו ויעזרו לנו להרגיש מתי להרבות בעירה, ומתי להרבות באהבה. בואו ניתן דוגמה. היינו בהר סיני. זה דבר שאנחנו כבר למדנו אותו, אז זה עיקר לדבר עליו. כן, היום למשל למדנו את זה בתפארת ישראל, שבוע שעבר. מצוות הגבלה. הקדוש ברוך הוא בא, אומר למשה רבינו, אתה תגיד להם לשים שומרים מסביב להר, לשים גדר, שאף אחד לא יעיז לעלות אל ההר בזמן מעמד הר סיני. קוראים לזה מצוות הגבלה. למה? אתה לא יודע, אבל אני יודע מה זה יפעל. כשפתאום עם ישראל יראה את האש, ישמע את השופר, יראה את המעמד הזה, זה יפעל על האדם, על כל האנשים,
זה יפעל שאנשים ירצו לעלות, להגיע למקום הכי גבוה, להתקרב אל האור, להתקרב אל הקודש, ישמעו את כל השם, ירצו ללכת אחריו. מושכני אחריך, נרוצה. אז הוא אומר, וזה יהיה מאוד מסוכן, זה מה שקרה לנדב ואביהו. נדב ואביהו נסרבו. אז אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, זה יהיה מאוד מסוכן. לכן מה תעשה? תשים דבר שיגביל אותם, שלא יוכלו להתפרץ. אז מה אנחנו רואים? לפעמים יש דברים שפועלים על האדם, בסדר? והוא צריך לדעת מתי לתת משקל למידת העירה, מתי לתת משקל למידת האהבה. ברכת כהנים בבית המקדש. הכהנים מבחים את העם בשם השם. מופיע שכינה על ידי הכהנים. אם אתה מסתכל, אתה מתעבר. כיסו את עצמם. זכר לזה אנחנו מכסים את עצמנו היום. אנחנו לא מסתכלים על הכהנים בזמן ברכתם. האמת שזה פחות חמור ממה שהיה בית המקדש, וגם הכהנים מכסים את ידיהם, כדי שאנשים לא יתעסקו בידיים של הכהנים. זאת אומרת, מה אתה מבין, מה אתה לומד מכל הסיפור הזה? יש דברים שצריכים יראה, יש דברים שצריכים אהבה, ואני לא יודע איך לתת משקל, איך אני אתן את המשקל. אומר הרב, אומנם, כן, יראה, זה הדברה? כן, בדיוק. למה חשבתי זה פחד? מה? למה חשבתי זה פחד, יראה? אתה חשבת נכון, כי הפחד מגביל. כל אדם שהוא מלא פחד, אתה רואה, הוא מקפוא, הוא לא מסוגל, הוא לא מגיב. אדם, אנשים שבפחד גדול, אתה רואה, הם קפואים. הם קפואים. הם לא זזים. אני ראיתי אנשים בפחד, כאילו, זהו, הם כאילו הפכו קרע, לא מסוגלים לזוז. אתה צריך שמישהו אחר יבוא ויחלץ אותם. אז אתה הבנת נכון. הפחד זה הרמה הכי בסיסית של העירה, הכי נמוכה של העירה. היא השירה שהיא עירת כבוד. לא שיש לי פחד, הוא לא יאיים, הוא לא מאיים עליי בפועל, אבל אני, הכבוד הזה עושה עליי בעוד ראשם, זה מגביר אותי. אני לא מתנהג בנוכחות של אדם גדול, כמו שאני מתנהג במגרש כדורגל, זה לא אותו דבר. אתה מתנהג הצררת, אתה מגביל את עצמך. טוב. אבל הברכה של הכהנים זה באהבה. בטח, הם מברכים בעצמם. אז לכן יש לך רצון מאוד להתחבר לזה. זה ערבוב של הברכה, מעמד הוא של אהבה. הכבוד הוא של יראה. נכון, ובדיוק אותו דבר היה במעמד הר סיני שלום, שבאמת הקדוש ברוך הוא מרוב אהבה התגלה אלינו ודיבר איתנו, ומשה רבנו אמר, והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגביל אותם. כלומר, כי לפעמים אהבה יכולה לקלקל את השורה. כתוב שאהבה מקלקלת את השורה. מה זאת אומרת? שאהבה, אתה חושב שמותר לך לעשות הכל. כמו שאדם גדול, או סבא יקר, נותן לנכד אהבה. זה לא אומר שנכד יכול להתייחס לסבא כמו חבר. בדיוק. נכון. בדיוק. אם כן, אמנם, אז אומר הרב, אז מה? אנחנו לא יודעים תמיד למדוד. לתת את המשקל הנכון לאהבה ולעירה. אז איך אנחנו כן מקבלים הדרכה? אומנם העצה היותר מאושרת בזה. תשמעו טוב מה הרב אומר עכשיו, אותי לפני יום כיפור. בוא ניתן לך את העצה, אומר הרב. היותר מאושרת בזה, הכוונה היותר נכונה, מאושרת זה מלשון אישור. היא להשקיף על מעמד הכלל. אם אתה רוצה לדעת, אם עכשיו צריך לתת יותר משקל ליראה או לאהבה, תסתכל על מעמד הכלל, על מה קורה בכלל. העולם, הכלל, העולם והנהגת השם.
שמסיבות יתחלף. מה אתה רואה? אתה רואה שהמצבים משתנים. זה לא נשאר אותו דבר. יש מצבים שבהם אתה תראה שמצב הכלל, העולם והנהגת השם היא להשפיע אהבה, רוחב, ברכת בלידה. יש מצבים שבהם אתה שומע לא ככה. ואתה תגיד, זה קשור? זה בדיוק קשור, הוא מסביר. שמסיבות יתחלף, פעם יעשה שמחה ורוח גיל, ופעם תתחלף ומצבים מבעיתים. בסדר? בואו אתן לכם דוגמה. שמעתם הייתה עכשיו סופה באמריקה. שמעתם מה שקרה? עשרות הרוגים, נזקים, בפלורידה. עשרות הרוגים וחורבן, מה זה? ברוחות של 200 קילומטרים לשעה. תאר לעצמך, מכונית נוסעת ב-200 קמ"ש, והיא נכנסת לזה. מי שמסתכל על זה ואומר, אז מה? זה הציפש. במקרה הטוב הוא ציפש. לפי הרמב״ם הוא יותר מציפש. הוא אכזר. למה? אתה לא יכול להתעלם מזה. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא פועל פה בעולם דברים שהם קשים. זה לא סתם שזה קורה. זה קורה, יש משהו שקורה. אתה לא יכול להגיד, אז מה? מה זאת אומרת אז מה? אתה אדיש? קורה דבר כזה? אז הרב אומר, אתה רואה שלפעמים יש מצבים מתחלפים בעולם. אתה רואה שלפעמים מדינה מקבלת עושר, ברכה, הצלחה, מסגשגת. ואם אתה רואה, בום, מכה פה, בום, מכה פה, בום, מכה פה. הופה, מה? אומרים לי משהו. המצב של העולם מדבר. הוא אומר לך, טוב או לא טוב? המצב כרגע טוב או לא טוב? זה מה שהרב מסביר. רק באותו זמן, יכול להיות שיש מצב לא טוב בחלק מהעולם, ומצב טוב בחלק אחר. אתה צודק, והשאלה ממש פיעה עליך. והשאלה היותר כוללת, העולם נידון על פי רובו. אם היום אני מצלם את מצב העולם, היום, בסדר? אז מה אני אומר? מה, מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, בסדר, פחת אחד קטן. סופות גורמות לאחד מן המקומות היפים בעולם, פלורידה, שכולם חולמים להגיע לשם, בום, פתאום סופה נוראה. באופן כללי המצב טוב, באירופה מצוין, המצב מצוין, שהם לא יודעים מי הם עשו בחורף, אין להם כבר איך להתחמם. תשמע, העולם נידון על פי רובו, תתפוס תמונה כוללת. אדם צריך לידי, נכון, יש מקומות בעולם שאתה יכול ללכת לשם בשקט ורגוע. אבל תשמע, זה כמו גוף. בוא נעשה קצת בזיהוב, בדיוק, זה כמו, נכון, בגוף. אדם מקבל סחיטה קטנה. עקוב, ערוב, בסדר, הכל מתפקד, כן. סחיטה כואב, בסדר, נבוא, קוץ, בסדר, נוריד את הקוץ. אבל לפעמים מה אתה רואה? האדם מגיע לרופא, אומר לו הרופא, מה נשמע? הוא אומר, הכל בסדר, כואב לי הראש, הידיים, הרגליים, יש לי כאבי בטן, והלב שלי, אני מרגיש אותו ככה. הוא אומר, אתה במצב טוב, זה בסדר. בוא נכניס אותך מיד, מיד לחדר מיון. זאת אומרת, יש מצב כללי, עכשיו, אתה צודק, שזה כבר אמרתי את זה כהקדמה, שזה משתנה מאדם לאדם. יש אדם שאצלו, הוא לא בעניינים, הוא לא מבין את החומרה. אתה תגיד לו, תשמע, המצב כרגע בעולם נראה לי בעייתי קצת. כולם באיקון. זה נראה לי בעייתי, אומרים שאני אומר, מי אתה מדבר? אני בסדר בשכונה שלי. הכל בסדר בשכונה שלי? תשמע, נחמד, נחמד. הבוקר טיילתי ברחוב, בשכונה, הכל היה בסדר. 100%.
אתה במצב הזה, אתה במקום הזה. בדרך כלל, ככל שאדם עולה בדרגה, הוא לא במצב הזה. הוא לא מסתכל על מה קורה בשכונה שלו. זה משפיע עליו, זה מה שהוא הולך להגיד. לכן הוא אומר, פעם יעטה שמחה ורוח וגיל, ופעם תתחולל שערה. ומצבים מבעיתים. מה זה מבעיתים? מפחידים. והאדם היחידי, ראוי לו שימצא את עצמו תמיד בתור חלק מכלל המציאות. אדוני, אתה חלק מן העולם. לפחות אותו החלק הקרוב, הוא מתייחס אליו על פי הכרתו. מה זה נקרא להיות חלק מן העולם? מה, אני חלק מכל הכדור הארץ? תלוי בך. זה תלוי לפי ההכרה שלך, תלוי לפי ההבנה שלך, לפי הניתוח שלך, נכון? אני לא בא בטענה אל אדם שהוא כרגע נמצא סגור בבית אבות, והדבר היחיד זה שבאים לסדר לו בבוקר את המיטה שלו. אני מסכים, הוא לא במצב הזה, אבל מי שכן במצב הזה, אז אצלו זה משפיע. על כן, זהו המשקל היותר מכוון. המצב הזה והרגשה שלך על המצב, זה המשקל היותר מכוון לדעת למתי יטיב לאדם דרכו המוסרי, אם ירבה לצייר בנפשו כענייני העירה, המוסיפים מחסום לכוחות הרעים, ומתי ירבה בקנייני האהבה, המחיבים את הכוחות הטובים. כלומר, על פי הרגשתו של האדם, הבנתו והכרתו, לפי מה שהוא רואה, זה סימן בשבילו, בסדר? להגיד, שמע חביבי, לא נראה לי שכרגע זה המצב לעשות מסיבות גדולות. זה כרגע המצב יותר להיות בכובד ראש. כרגע נראה לי שבכובד ראש. עבר ראש השנה, תראה מה שקורה. בסדר? לא במקרה. קורה בין ראש השנה ליום הכיפורים, אדם שומע כמה דברים, אומר, חביבי, לדון על פי מה שקורה עכשיו, צריך אולי להרבות בעירה, לעשות מצוות, להוסיף מעשים טובים, חשבון. מישהו אחר יגיד, לא מבין, לא רואה משהו דרמטי, הכל נראה לי, בסדר. אוקיי, ככה אתה מרגיש, אבל תדע לך שיש אנשים שחושבים אחרת, מרגישים אחרת, הם מבינים שהמצב מצריך פחות ככה שמחה וגיל, ויותר כובד ראש. יש אפשרות להסתכל על דברים כמו אוקראין ורוסיה, דברים כאלה. כן. נגיד שהקדוש ברוך הוא מעניש את הרשעים. כן. גם אם וגם. כן. אז אנחנו צריכים להסתכל על זה ורגיד, זה השם שופט אותם, וזה יש, יש צדק בעולם. כן. בוודאי. אבל אתה יודע מה כוח האש. אתה יודע מה כוח האש? מותר לחלל שבת כדי לחבות אש בבית בעיר. למה? יפה. כי הבעיה היא שבעיר האש היא מתפשטת. יש מערכות שגורמות לאש להתפשט. אם קרוון בודד באמצע כלום, לצערנו הרב, יישרף, תן לה קרוון להישרף. כי לא מחלים שבת בשביל ממון. אבל כשזה בעיר זה כבר לא ממון, זה נפשות. אז נכון, גם במלחמת העולם השנייה. ברור שהקדוש ברוך הוא רצה לנקות את העולם מכל מיני רישות. הרישות שהייתה. בסדר? אני צריך לבאר אותה מן העולם. אבל מה קרה? שהאש התפשטה. זה צריך להדיג את כולם. אז אתה צודק. המבט הוא האחד שהקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים, אבל אנחנו יודעים שכל פעם שיש מצב כללי כזה, זה עלול להביא למצב שהדברים פתאום יגלשו וכל מיני דברים, ויש פחות חשבון מדויק.
זאת אומרת, החשבון הוא יותר כללי, הוא לא, לא מדויק לפי יחידים. זה צריך לדעת. יש פחות חשבון לפי יחידים, יש יותר חשבון כללי. עכשיו, הקדוש ברוך הוא כמובן מנהל את העולם, הוא יודע בדיוק מה וכולי, רק נסיים פה את העניין. על פי זה, אם כן, כשאדם מסתכל על העולם, הוא צריך להרבות או בקנייני יראה או בקנייני אהבה, דהיינו, וזה מה שלימד רב כהנא. ביות סערה באלמה, כשהיה סער בעולם, הוא עוד כי התכונות הנמשכות ממעמד הסערה דאלמה, הנה חסרות אז בדור. אז בדור. זאת אומרת, אם הוא היה רואה מצב לא טוב בעולם, הוא היה מבין שבעולם כרגע חסר משהו. למה העולם במצב כזה? כנראה שהעולם סובל ממשהו שחסר. על כן, אז, מה הוא היה עושה? הוא היה מגיב במה? בתוספת יראה. הוא היה רואה את העולם, מצב לא טוב בעולם. זאת אומרת, אין יראת אלוקים במקום הזה. אז מה אני עושה? אני מוסיף יראת אלוקים. ואיך הוא היה מראה תוספת היראה שלו? בזה שהוא היה מוריד את הבגדים המפוארים שלו, והיה עומד כמו עבד לפני אדונו. זאת אומרת, הוא היה מגיב בדיוק לפי המצב. כשהוא היה רואה צער בעולם, מצב לא טוב בעולם, אז הניתוח שלו היה, אם יש מצב כזה בעולם, כנראה שחסר יראת אלוקים. אז זה הזמן מה לעשות? להרבות ביראת אלוקים, נכון? הוא היה בדיוק מבין את זה, נכון? וביות שלמה בעולם, אבל כשהוא היה רואה שהמצב הוא שאוב, בעולם הוא טוב, את להחיב כוחות הטובים, אז לבש גיל, גיל, הכוונה שהוא היה מלא שמחה, והתעטף בכבוד, בהוד, כדי להרחיב לבבו, ולהוסיף עוז ועוצמה לנטיות הטובות, כדי להרבות שלמות דעת ואור השם, איקון לקראת אלוקי ישראל. הוא היה שומע, מבין, אומר, מצב טוב, אז זה הזמן לפעול, זה הזמן לבנות, זה הזמן להוסיף כוח ועוצמה לעבוד את השם בשמחה. זאת אומרת, הרב כהנא לימד אותנו, תשמע, מתפללים לפי המצב, שזה צריך להשפיע עליך. כן, אליה. העירה ואהבה, כן. ואהבה. העירה, יש דברים בעולם שקוראים שהבן אדם הוא האנשי על האדם. מצליחים להסביר להם. נגיד מה שקורה עכשיו, מה שקרה באמריקה עכשיו. כן. הם אומרים לך בדיוק מה, למה זה קרה ולמה זה קרה. זה מוריד אותה, את העירה, כי הבן אדם הוא יודע. למה זה קורה? כן. אני לא צריך לפחד. כן. זה היה צריך להגיע לזה. כן. לפי המצב של העולם, כן. לפני 100 שנה. כן, כן, אני מבין מה שאתה אומר. זה עזר? זה עזר? הם מסבירים את האיך, לא את הלמה. הם מסבירים איך. ידעו להסביר, זה בגלל שעיקר רואית התחממות כדור הארץ, זה פה. אבל אני אומר. לא עזר. לא, יפה. זה הבעיה של, זה העניין שככה תחזיר. אני אגיד לך יותר מזה, אני אגיד לך משהו לא פשוט. אני אגיד לך משהו לא פשוט. אני אגיד לך משהו לא פשוט. אם התוצאות הן כל כך קשות, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע שיסבירו. שיסבירו. הוא אומר, אני הבנתי אתכם. אתם תמצאו הסברים, נכון? אז אני אדאג לכם שלמרות ההסברים אתם תראו שאני בעל הבית. אם האדם הוא היה מלא אמונה, אז הוא היה אומר, שמע, זה לא קורה במקרה. בוא נעשה חשבון מה קורה בפלורידה או מה קורה באמריקה, שכל שבוע מישהו קם, לוקח רובה, מתחיל לראות על כל מי שהוא רואה. ככה שמעתי. נכון? אז הוא אדם אומר, שמה, ואז הנשיא של אמריקה אומר, יש דבר אחד קדוש, אסור לקחת נשק מהאנשים.
כי הם, מותר להם לשחק, לראות. אסור, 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 בשום פנים אופן. זה זכות בסיסית. אתה נלחם נגד מי? אז הקדוש ברוך הוא, זה מה שאמרתי עכשיו, זה כתוב ברמב"ם. והלכתם עמי קרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. אם אתם תתחילו להסביך כל דבר, ובזה אתם תמצאו רוגע, אנחנו יודעים להסביר, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תדעו להסביר, אבל זה לא ימנע את התוצאות. אני יודע להסביר למה יש מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, בסדר? בסוף נשמע כמה מאות אלפי הרוגים. שמעתם? אמרתי כמה מאות אלפי הרוגים, יכול להיות שזה הרבה יותר מזה, כרגע אני זהיר. תגיד, אז מה זה עזר שאתה נתת לנו נאום ואמרת לנו בחדשות, הבאתי את ההוא מומחה לענייני רוסיה, הוא הסביר לנו, בסדר, זה עזר לך? אתה לא התמלאת עירה, אתה לא דאגת, אתה לא אמרת לעצמך, הריבונו של עולם, מה קורה בכדור הארץ? פה אש, פה אש, פה רוחות, פה זה, מה קורה? מה? זה בדיוק העניין, מה שאמרת אליהו, זה הדבר שממנו צריכים מאוד להיזהר. זה אגב, מי המציא את השיטה הזאת? אתם יודעים מי המציא את השיטה הזאת? מי המציא את השיטה? אין מה לדאוג כי אנחנו יודעים להסביר, אתם לא יודעים. אז אני אגלה לכם, זה הפילוסופים היוונים. הפילוסופים היוונים עסקו במדע. אמרו, אנחנו יודעים להסביר. כן, אתם יודעים להסביר. אבל מה התוצאות? צריך מאוד לזה, זה כנגד זה, ולהרבות באמונה. ורב כהנא לימד אותנו את הכלל. אתה רואה מצב לא טוב, צריך להוסיף יראה. אתה רואה שהמצב ברוך השם משתפר? יופי, להוציא את הכוחות בשמחה. בשורות טובות.